מה קורה חברים, כאן שי, וברוכים הבאים לעוד סרטון של שי TV. והיום לבקשת נועם כהן, אני רוצה ללמד אתכם איך להוריד את האפליקציה לקי פאצ'ר, שמי שלא יודע, זה אפליקציה של צ'יטים וכל מיני דברים, לכל מיני משחקים ופריצות ומלא דברים. אז היום אני מלמד אתכם איך להוריד אותה, אז בלי הרבה חפירות בואו נתחיל. אז דבר ראשון אתם צריכים לכתוב בחיפוש ככה לקי פאצ'ר APK. אז אתם צריכים לכתוב ככה את התוצאה הראשונה שאתם רואים, אתם לוחצים. עכשיו כמו שאתם רואים זה לקי פאצ'ר מקורי, ממש מקורי. למה זה יצא? תלחצו דאונלוד פרי, כתוב בהם להוריד שוב, כי אני הורדתי את זה כבר, אבל אמור להיות כתוב לכם האם ברצונכם להוריד, זה יכול להזיק לכם במחשב, אבל תלחצו לא נורא. עכשיו פתח, תלחצו את זה, עדכן, הנה זה מתקין. אוקיי, אז עכשיו כתוב לכם כזה טוען חבילות, זה את כל האפליקציות בערך טוען. עכשיו יש לכם פה את כל המשחקים שלכם. בואו נלך לדוגמה, איזה משחק בא לי לעשות אליו צ'יטים. בקיצור, ככה מורידים את הלקי פאצ'ר. אני הייתי שי ויאללה ביי.